בסרטון הקודם יצאנו לדבר עם אנשים וראינו שיש בלבול מאוד גדול בכל הנוגע לדת ואמונה. כל אחד טוען שהוא מאמין במשהו אחר, ולאנשים מאוד קשה להגיד במה בדיוק הם מאמינים ולמה. אנחנו כאן כדי לעשות סדר בבלגן. כדי שנדע שאנחנו מדברים באותה שפה, בואו נתחיל מהבסיס. הגדרות. שנייה לפני שאנחנו מתחילים, חשוב לומר שאלה הגדרות שאנחנו משתמשים בהן. ויכול להיות שיש אנשים שמשתמשים בהגדרות טיפה שונות. ועכשיו נתחיל, איך לא, מההגדרה של אתאיסט. אתאיסט הוא אדם שלא מאמין בקיומם של אל או אלים. ולשם פשטות, ובגלל שרוב הקהל פה הוא יהודי, מעכשיו אל או אלים זה פשוט אלוהים. חשוב להבחין בין אתאיסט במובן החלש ואתאיסט במובן החזק. אתאיסט במובן החלש לא מקבל את הטענה שיש אלוהים, אבל הוא גם לא מקבל את הטענה שאין אלוהים. לצורך הדיון שלנו, בכל פעם שאנחנו נגיד את המונח אתאיסט, אנחנו מתכוונים לאתאיסט במובן החלש. זאת גם העמדה שלנו. אנחנו לא מאמינים בקיומו של אלוהים, אבל אנחנו גם לא טוענים שהוא לא קיים. לעומת זאת, אתאיסט במובן החזק טוען שאלוהים לא קיים. כלומר, הוא נוקט בעמדה חד משמעית לגבי עצם קיומו של אלוהים, או אי קיומו של אלוהים. העמדה הזאת גם גוררת נטל הוכחה, אבל על נטל ההוכחה אנחנו נדבר בפרק יהודי. תאיסט, באופן לא מפתיע, הוא בדיוק ההפך. מדובר באדם שמאמין בקיומו של אלוהים, ולרוב גם מדובר באלוהים אישי שמתערב באופן כזה או אחר בעולם. דאיסט הוא אדם שנמצא בתת קטגוריה של תאיזם. מדובר על אדם שמאמין שאלוהים הוא הגורם הראשוני והבלתי מוסבר להכל. הוא נתן מעין פליק לעולם, גרם להכל להתגלגל, ומאז הוא הפסיק להתערב, והעולם ממשיך בשלו. עוד הגדרה שחשוב לדבר עליה היא אגנוסט או אגנוסטיקן. מדובר באדם שבעצם לא יודע אם יש אלוהים או לא, או אומר שאי אפשר לדעת אם יש אלוהים או לא. שימו לב לניואנס, מדובר על ידיעה לעומת אמונה במקרה של תאיזם ואתאיזם. כלומר, מדובר על ציר בלתי תלוי מהציר של האמונה באלוהים. אדם יכול להיות אתאיסט אגנוסטיקן, כלומר לא מאמין באלוהים ולא יודע בוודאות שאין אלוהים, או אתאיסט גנוסטיקן, שזה בעצם אתאיסט במובן החזק. אגב, רוב אתאיסטים לא יודו שהם אגנוסטיקנים, אבל אפשר למצוא כאלה שכן. באופן אישי, אני חושב שההגדרה של אגנוסטיות היא קצת פילוסופית וחסרת משמעות פרקטית. הרי אפשר לטעון שאנחנו לא באמת יודעים משהו בוודאות מוחלטת. לכן לא נשתמש הרבה במונח הזה, אבל הוא די נפוץ, אז החלטנו להתייחס אליו. הציר האחרון שנדבר עליו הוא אדם דתי מול אדם חילוני. אדם דתי הוא אדם שמנהל אורח חיים שכולל מנהגים והתנהגויות שאפשר לשייך אותם לדת מסוימת לרוב. למשל, אדם יהודי דתי עשוי לאכול מאכלים כשרים בלבד, ואדם מוסלמי דתי עשוי שלא לשתות משקאות אלכוהוליים. חילוני לעומת זאת הוא אדם שלא מנהל אורח חיים דתי. כאן חשוב לציין שאנחנו לא במצב של 0 או 1. כולנו נמצאים על הספקטרום הזה של חילוניות ודתיות. האם מישהו שמל את בנו וצם ביום כיפור אבל לא אוכל כשר הוא חילוני? או שאולי הוא דתי? דבר נוסף שחשוב לציין כאן הוא שגם כאן מדובר על ציר בלתי תלוי משני הצירים הקודמים שדיברנו עליהם. כלומר, כל הקומבינציות אפשריות. למרות שיש כאלה שהן יותר נפוצות וכאלה שהן פחות נפוצות. יש קורלציות מסוימות בין הצירים. אני מכיר באופן אישי אתאיסט דתי, שזה אולי נשמע קצת מוזר, אבל זה קיים. עד כאן הגדרות והקדמות. אני מקווה שעשינו קצת סדר בבלגן. עכשיו שהבסיס ברור, ואנחנו מדברים באותה שפה, אפשר להתקדם ולדבר על הדברים המעניינים באמת. אהבתם את הסרטון? התחברתם? תנו לו לייק, יירשמו לערוץ שלנו, ועקבו אחרינו ברשתות החברתיות. ואם יש לכם נושאים שאתם רוצים שנדבר עליהם, תרגישו חופשיים לכתוב אותם בתגובות.